אהלן חברים, היום אני הולך ללמד את הבנים והבנות איך לרקוד. אז עכשיו אנחנו נרקוד עם רועי וקים, ואני אומר אותם ריקוד שבניתי לשיר Teach Me How to Dougie. אז בואו נרקוד. לא הבנתי. תגידו, מה דפקתם לוק? מה? תראה איזה יופי, אמרו לי צילומים, זה. נראה לי לא הבנתם לאן הגעתם, אתם הולכים היום לרקוד, להזיע. לא, מה להזיע? טוב, אז אני פה עם רועי וקים, אנחנו הולכים ללמוד את הריקוד של Teach Me How to Dougie. אני בלחץ. תשחררו את הלחץ, אנחנו פה כדי ליהנות לרקוד, ויש לנו זמן, סבבה? תומר, אין זמן אחי, קדימה, תקתק. אנחנו מתחילים. רגליים עושות ימין, שמאל, פעמיים ימין. ידיים יהיו נגדיות לרגליים. זה אומר שאם את דורכת רגל ימין, איזה יד בא? שמאל. יש לי יד שמאל, ימין, פעמיים, שמאל, בדיוק. וימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל. אל תעשה לי כדורגל. מה זה? אני... יס. אפשר יותר מהר? אני דורך על ימין, מרים את שמאל, שמאל מרים את ימין. פה, פה, פה. יס, יש לכם את זה. אני מדהים. ואז אני מוסיף 5, 6, 7, 8. עכשיו אני רוצה שזה יראה כבד. כן? כבד, כבד רועי. כן, כבד. אתם רוצים שנעשה 4? לא, לא, לא. לא, עצר. אוקיי, מההתחלה. טוב, שתרגוע, בואו. בואו נעשה את זה פעם אחרונה בלי מוזיקה, ואז נשמע את זה. אז 6, 7, go, let, teach me how to dougie, let, 3 and 4, let, start show me, 7, 8, אני מרים את שמאל, את ימין, וארבע פעמים, 1, 2, 3, יס, good job. יש לנו את זה. טוב, אז אחרי שלמדתם את הריקוד, בואו נראה אותו לצופים בבית. Let's go. טוב, מעולה. מילה, דן על זה, רואים. את ההזדמנות שלכם בבית ללמוד את הריקוד, להפציץ, לתייג אותנו, ואולי תזכו לפרס. ביי.